יו"ר ההתאחדות לכדורגל, אבי לוזון, אני מבין שהגעת לכאן למשרדי מכבי חיפה, ויחד עם המנכ"ל איתמר צ'יזי, קיבלתם החלטה הומניטרית לדחות את המשחק. כן, גם התייעצנו טלפונית עם נשיא מכבי חיפה מר יעקב שחר, ולאחר התייעצות משותפת ולאור האווירה ברחוב החיפאי ולאור ההשתתפות בצער המשפחות השכולות, ואנחנו זו גם הזדמנות לאחל החלמה מהירה לכל הפצועים, החלטנו כולנו ביחד שלאור האווירה הקשה ששוררת בעיר, אנחנו נדחה את המשחק ליום שני. גם כל משחקי מחלקת הנוער של מכבי חיפה שאמורים להיערך בחיפה גם כן יידחו, ואנחנו מקווים שיהיו ימים יותר טובים. אבי, יש סיבה שאתה במיוחד, אתה הגעת באופן אישי לכאן? כן, כי לא רציתי שתהיה תחושה שכאילו מישהו יושב שם ולא חש את האווירה ולא יודע מה קורה. כן, אמרתי, טוב מראה עיניים ממשמע אוזניים. החלטתי להגיע לכאן, לראות במו עיניי, דיברתי קצת עם אנשים ברחוב, הבנתי שאנשים, גם חלקם מועדי מכבי חיפה שדיברתי איתם, אמרו לי שאם יהיה מחר משחק הם לא מתכוונים להגיע למשחק כי אין להם מצב רוח למשחק, אז אנחנו לא יכולים להתעלם מרגשות לב הציבור. קודם כל לסיים מועדון, ואני עוד שוחחנו אתמול, ולמעשה החלטה שרצון שלנו לא לקיים את המשחק קיימת זה זמן רב. חיכינו להתאחדות, יפה מאבי לוזון שהגיע לחיפה להיות שותף, לראות ולהריח את המורות כאן בחיפה, וההחלטה הזו ההחלטה הנכונה שצריכים לקבל ברגעים כאלה. איתמר, אתה מקושר ללא מעט אנשי משטרה וקצינים, ואתה בטח רואה את המורות הקשים, ואתה יודע מה שהם עוברים, אתה ממש חלק באמת על מה שקורה, וזה ימים קשים. זה נורא והיום, תשמע, אנחנו מכירים אישית את הקצינים הפגועים, את הנעדרים, כמובן שאת האהובה, אנחנו מכירים אישית את כל צוותי מגן דוד אדום פה בחיפה, ואת ביטון בראשם, ומשטרת תקפה רוני עטיה, שמי אתמול לא עצמו עין ועושים מאמצים, ובהזדמנות זו אנחנו שולחים להם מפה יד מחזקת, חברים כולם שלנו. וכמובן שבצער רב אנחנו צריכים להודיע גם על ההשתתפות שלנו בצער המשפחות, האבלות על מות יקיריהם. זה אסון בקנה מידה הלאומי, אני כבר לא הראשון שאומר את זה, ראש הממשלה, נשיא המדינה, ואנחנו שותפים כמובן לכל התחושה הזו הנוראית שאנחנו חווים בימים האלה. זו הזדמנות להביע את צערי באופן אישי וצערה של ההתאחדות לכדורגל עם משפחות השכולות, ולאחל החלמה מהירה לכל הפצועים והפצועות שיש מהאירוע הטראומטי הזה. אני שמעתי סיפור מאוד מרגש, שילד אחד פונה מהבית שלו בטירה, והוא יצא מהבית ושאל אותו, מה לקחת איתך? אז הוא אמר את הדגל של מכבי חיפה. וטירה זה 80% אוהדים במכבי חיפה ובכל היישובים, וכמובן שהילדים שמשחקים אצלנו, ההורים, חלק מהם חווים את החוויה הנוראית הזו. אז אנחנו רק יכולים להיות שותפים במה שאנחנו יכולים להיות שותפים.